אני מגדירה עצמי ערבייה, מוסלמית, ישראלית, ציונית, גאה. אני תומכת ומאמינה באמונה שלמה, בזכות העם היהודי, שיהיה לו מדינה משלו בארץ הקודש, ארץ ישראל. I'm a proud Israeli Zionist, Arab Muslim. Israel is the hope of democracy. Seriously, I was born in Arab and I was born in Israel. And I'm definitely proud about that. שלמתי מחיר מאוד יקר על הדעות שלי ועל מלחמה שלי למען האמת שלי. אימו על חיינו, סבקתי מכות בתוך הבית שלי. על זה גם שתליתי דגל המדינה בבית שלי. חטפנו הכפשות, איומים, מסע המלטות בין דירות, מסתור. גם הבן שלי נאלץ לברוח לחול. אני הולכת לעשות הסברה, אני לא יודעת מי מחכה לי. מה מחכה לי? אם אני מסיימת נגיד בלילה, אם אני מסתובבת לא יודעת ברחוב ולא יודעת מה, אני לא יודעת מי יפגוש אותי, מי יזהה אותי. כי בשבילם, לצערי, אני בוגדת. להפך, הם הבוגדים, אני לא בוגדת. אני נאמנה למדינה שנתנה לי את האזרחות מאז שפתחת את העיניים שלי. אני נאמנה למדינה שנתנה לי הכל. אני נאמנה לעם, לא כפייה טובה, לעם שנותן לי חום ואהבה ותמיכה. מדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית, שיש בה שוויון זכיות לכולם. מיליון ערבים ישראלים חיים במדינת ישראל. הם היהודים, והם לא סובלים, כמו שקורה לערבים שנשלטים על ידי ערבים. רואים מה קורה במדינות ערב, איך האסלאם הרדיקלי כובש כל שטח, איך טובח מאות אלפים, איך הופך מיליונים לפליטים, וילדים חפים מפשע ליתומים, מפרק מדינות. במדינת ישראל יש לנו חופש ביטוי, חופש דת. בישראל יש דמוקרטיה אמיתית וקבלת האחר, ללא הבדל, גזע, דת, מין, צבע. כנראה שקראו להם טרוריסטים. ומתברר... משפחות מחבלים, נכון? שאלה... הם טרוריסטים! אתה צריך להתבייש! עובדה שיש לנו חברי כנסת ערבים בכנסת, זה האפרטהייד שלנו במדינת ישראל. והם מסיתים נגד מדינת ישראל ולערבי ישראל, ומפיצים בכל העולם שישראל היא מדינה כובשת, גזענית, מדינת אפרטהייד. אבל מצד אחר, הם לא מייצגים כל הערבים. הם מייצגים חלק מהערבים. הם לא מייצגים את הערבים, ערבי ישראל, שרוצים להשתלב כאזרחים במדינת ישראל. קודם כל, לא להיוותר לקיצונים. כל שתוותרו יותר, יתקפו אותנו יותר. ויתורים בעינם זה אור ירוק והזמנה לתקוף. הטרור ומחבל שעומד לעשות פיגוע לא מבדיל ביני לבינך. אם אנחנו באוטובוס, אז מה שקורה לך זה קורה.